והרגשתי שרק פה אני רוצה ללמוד, ולפני שנה בערך החלטתי שזהו, אני בוחרת ללמוד. ביררתי בכל מיני מקומות, וכולם ככה פרסו בפניי את הסילבוס המאוד מאוד רגיל, מאוד קונבנציונלי. נחשפתי למכללה שלכם, יעל שלחה לי את היום הפתוח, ואני הוקסמתי מההרצאה הזו, וצפיתי בה פעמיים, כתבתי את כל תחולתה, והרגשתי שרק פה אני רוצה ללמוד, ואני מרגישה זכיתי בכם. אני מרגישה שהגעתי למקום הכי נכון, החומר מועבר בצורה כל כך מקצועית, כל כך מדויקת, עם מרצים מכל הקשת התחום, בין אם זה מילדות ורופאות נשים ורצפת האגן, ויעל שהיא דולה מנוסה מאוד, שמשתפת אותנו בכזה חיבוק ענק לכל מה שהיא צברה במשך כל שנותיה. אנחנו קבוצה של בנות מחוברות, ואנחנו פשוט מחכות לכל יום חמישי להגיע לשיעורים, ולדעת מה מצפה לנו ומה מחכה לנו. תודה למכללה הזו, לאמבריו, תודה על מי שאתם. בואו בהמוניכם, אני ממש מאושרת.